בוקר טוב לכולם, ברוכים הבאים ליום השני של קפה על הבוקר. היום הלכתי על הגרסה המפונפנת. מי שרואה את הפוסט שלי באינסטגרם אז גם רואה את המכשיר המדהים שעלה לי 12 דולר ומקציף לי את החלב כמו שאני אוהב. זה פרסומת כי אני באמת אוהב את זה ככה. אז לא שומעים אותי, רגע. עכשיו אתם שומעים אותי, בוקר טוב לכולם, סליחה, שארתי על מיוט. אז מה שהצגתי זה בעצם את הקפה המפונפן שלי להבוקר, ואני אשמח לשמוע איזה קפה אתם שותים הבוקר. קפה, תה, מה שמתאים. אז מי שרואה אותנו, רוצה לרשום לנו בצ'אט, עוד אין לנו, אז ננצל את ההזדמנות להגיד בוקר טוב לאבא. בוקר טוב אבא. בוקר טוב בן. מה העניינים? בסדר גמור. יש. סיפור על קפה. אז יאללה, תן סיפור, אני שנייה סוגר פה דלתות כדי לא להעיר את ניצן לגמרי וכזה. אוקיי, זה סיפור עם אחר כך כל מיני חגיגים. החשיבות של הקפה של הבוקר. פעם נסעתי ליוגוסלביה, כשעוד היה יוגוסלביה, לכנס בזגרב. לפני זה, כמו שהייתי נוהג בדרך כלל, לקחתי כמה ימי חופש. פעם זה היה שבוע או 10 ימי חופש לפני הכנס. אם כבר טסים, אז יאללה. אין ספק שאת זה לימדת אותנו לגמרי. מה? אין ספק שאת זה לימדת אותנו לגמרי. אוקיי. גם כן, למה לנצל את זה? כי גם האח הגדול משתתף בטיסה לכנס. אבל זה אל תגידו. אז נסעתי, טסתי למילאנו, ומילאנו לקחתי את הרכבת לעיר בקרואטיה שנקראת ריאקל טריאסטה, והתכוונתי להיות שם את החופש הזה, והפלגתי בפריבוט לאי שנקרא צ'רס, כותבים את זה C עם כובע הפוך למעלה, R-E-S, צ'רס. אמרו לי שזה מקום נחמד, זה הגעתי לשם, מצאתי צימר, והלכתי לחפש בית קפה. היה מין מפרצון כזה עם שני בתי קפה. חיפשתי לפי הצל וזה, אחר כך הבנתי יותר מאוחר את כל העניין של האנרגיות. אז התיישבתי, השולחנות היו על הים, ובית הקפה, היה איזה כביש קטן שלא נסעו שם מכוניות, בבית הקפה היה במדרכה ממול. אז התיישבתי, בא המלצר ושאל אותי בגרמנית, כי הם רגילים שבאים לשם תיירים גרמנים, שאל אותי בגרמנית מה אני רוצה, אמרתי לו באיטלקית, כי זאת האזור שפעם היה שייך לאיטליה, והם עוד מדברים איטלקית, אמרתי לו שאני לא גרמני, שאני ישראלי, ושאני אשמח לקבל קפוצ'ינו. הוא הביא לי את הקפוצ'ינו, ושוחחנו וזה, ואז סיפרתי לו שאני רופא, שאני הולך לכנס וזה, זהו. שתיתי את הקפה, הייתי שם איזה... למחרת חזרתי לאותו מקום, אני מתיישב באותו שולחן, מסתכל אחורה והבחור של הבית קפה רואה אותי, עושה לי ככה עם היד, אני מחכה שהוא יבוא לשאול מה אני רוצה, וכעבור כמה זמן הוא מגיע עם הקפה ואומר לי, בונג'ורנו דוטורי, איל סוו קפוצ'ינו. בוקר טוב דוקטור, הקפוצ'ינו. זה היה תחושה נהדרת,
שאחר כך הבנתי, הוא נתן לי מקום בעולם. הוא יודע מי אני, מכיר אותי, ויודע מה אני שותה, נתן לי תחושה שאני קיים. אני מאוד אוהב לעשות פלפול של המקור של המילים. מילה מקום, שורש של המילה מקום, הוא קום, קוף וו מם. ומהשורש הזה נגזרות, חוץ מהמילה מקום, עוד שתי מילים נהדרות. אחת היא יקום, והשנייה היא קיום. בשביל להרגיש את הקיום, אנחנו זקוקים למקום ביקום. בוקר טוב לכולם. סיפור מקסים. אז איפה המקום שלך היום? היום המקום שלי הוא בחדר שלי בבית, מול החלון שממנו אני רואה פארק קטן מלא ירוק, שפעם הייתי רואה גם כן את הגן ילדים שהיית הולך ובורח ממנו. עכשיו yeah. לא כזה מכוסה בצמחים ועצים. שזה מדהים, כי לפני 30 שנה הרי היה לך קו ישיר ללראות אותי באמת שם בחצר של הגן, ועכשיו באמת יש שם הרבה פרחים, אמרתי לך את זה לפני כמה ימים כשדיברנו. כן. ואז האמת שבא לי לשאול אותך שאלה שאני קצת מתעסק בה, או מהרהר בה, איך הילדים הולכים לחזור לכיתות עכשיו? אני אלך רגע אחורה, אני רואה הרבה שיח ועיסוק סביב הדבר הזה, מדברים הרבה על המורים, על החופשה של הקיץ, על כל המצב הזה. עכשיו, הילדים האלה, האחיינים שלי, הנכדים שלך, מבחינתי זה מה שנותן לי תקווה, אני כבר מרגיש מספיק, לא זקן, אבל מבוגר כדי להגיד את זה. כי, ואני אומר את זה על סמך זה שב-2011 גרתי חודש ברחוב, והייתי ככה מאוד פעיל במחאה, ואחרי זה הכל התנדף ואמרו שכאילו לא קרה כלום, על אף שאפשר להתווכח על זה וזה לא מה שנעשה עכשיו. בוקר טוב לכולם, בבקשה תרשמו איזה קפה אתם שותים בבוקר, נגיב, נעלה אתכם לשידור, כזה. אבל אנחנו מדברים עכשיו על חינוך, אני הייתי חלק ממחאת החינוך בזמנו, בית ספר של המהפכה, השער שלי גם מורד הבוקר. ואני אומר שהילדים האלה שגדלו עם, כשאתה ומגה ולקחתם אותם למחאות של העגלות, ושמעו את הצדק חברתי, כן, הקריאה לצדק חברתי, העם דורש צדק חברתי, ומאז כשהסתיימה המחאה, כשפרקו את המעל ברוטשילד, אני אמרתי שהולך להיות הרבה יותר גרוע לפני שיהיה טוב, לצערי אנחנו עדיין בירידה במדרון המאוד תלול, ואז מאורי מוזמן להצטרף אלינו, מגה אחותי, מגלי, כותבת שמאור, האחיין הגדול, גם שומע ושואל גם איך ומתי יחזרו, אז מאור, אם אתה רוצה להצטרף אלינו, אני שולח לך את הקישור, כמובן באישור והסכמת ההורים וכזה. והשאלה של, אז אני אומר שהם מה שנותן לי את הכוח, כי הם גדלו בעולם שהייתה קריאה לצדק חברתי, ואז השאלה, מתי ואיך נתחיל לראות את הקריאה שלהם? ועכשיו אני שואל את עצמי, איך ילד שהיה עכשיו חודש בבית, עם האחים, עם האחיות, לבד, עם המסך, לא משנה, איך הוא חוזר לשבת בכיתה עכשיו? זאת אומרת, אני חושב שרוב הילדים בטח משתוקקים לחזור. כי לחזור זה לא רק לחזור ללימודים, זה לחזור לחברים שלהם.
זה לחזור למשחקים, זה לחזור לריצות בהפסקה, לפטפוטים, הם משתוקקים לחזור. אבל מאור יכול לתת לנו תשובה. אז מגי כותב את שיש לו שיעור עוד 5 דקות, ובגלל זה לא. אבא, תחבר שם אוזניות. יש לך אוזניות ליד? כן. מעולה. אז השאלה שלי היא, לא איך הוא חוזר לבית ספר, אני מבין, תלמידים אחרים, חברים, איך חוזרים לשבת בכיתה? אני אחרי שהפסקתי ללמוד, עברתי ללמד, אבל אחרי שהפסקתי ללמוד, לא, אין, מאוד קשה לחזור לשבת בכיתה. ופה עוד כאילו, זה אחרי חודש, שהוא לא, זה לא החופש הגדול, טוב, יצאנו, חוזרים, זה חלק מהרוטינה. זה מחוץ לנורמה, ועם הרבה מאוד חרדה, הרבה מאוד אמוציות לכל כיוון, זו תקופה שאני מאמין שהיא גם נפלאה למשפחות, לכולם, אתמול ישבנו ודיברנו, ובתקופה הזאת כולנו נידונו להיות עם האנשים שהכי קרובים אלינו. נועדנו או נידונו, לרגעים זה ככה ולרגעים זה ככה. וגם אנשים שהם לבד, זה נידונו להיות עם הבן אדם שהכי קרוב אלינו. תמיד כשאומרים לי שאני בן אדם מאוד קשה, אני אומר, אני מבין, אני מקווה שיש גם טוב, ואז אומרים לי, בטח, בטח, יש בך גם המון טוב וכזה, אבל גם קשה. אני אומר, אני יודע, כי אני חי עם עצמי כבר 32 וחצי שנה, אני יודע שקשה איתי. אבל תראה, בוא נסתכל, אתה אומר, מדבר על משפחות, שהם המשפחה, חלק מהמשפחה שלך, חברים שלך, חברים של המשפחה וכולי. לא כל המשפחות זה כך, יש משהו שעובר מתחת לרדאר, וזה שדווקא בתקופה הזו, כל המקלטים לנשים מוכות מלאים, אין מקום. אף אחד לא חשב לעשות מלונית לנשים מוכות והילדים שלהם, למשל. יש משפחות שלא יכול, שקשה להם עם ההסגר הזה, ועם כל המתחים שיש כשההורים לא עובדים. תיקח גבר ישראלי מצוי, לא החברים או, שלנו. או איטלקי, או ספרדי, או כל, כן, okay. גבריות ואלימות. שהוא... רגע, שנייה, אני לא מוותר על זה. גבריות ואלימות, זה לא תלוי תרבות. זה תלוי תרבות גברית, אפשר לדבר על זה בסשן נפרד, אבל... זאת אומרת, ויש גם גברים שחווים אלימות מהצד השני, החברה שלנו אלימה מאוד, פחות מבעבר ואנחנו כבר לא בימי הביניים, אבל אנחנו עדיין חברה מאוד אלימה, היה לי חשוב להגיד את זה. כן, סליחה. אוקיי, אז אני חושב שגם משפחות לא אלימות וגם משפחות יש שם אלימות מכל סוג, או אפילו בלי להגיע לאלימות, יש מתח רב ולחצים כלכליים וכו'. רוצים לחזור כבר, הילדים ישמחו וההורים ישמחו מאוד שהילדים יחזרו ללימודים. כן. רגע, אני מנסה להגיע לשאלה שלך. איך חוזרים אחרי שהיו ב... אני, תראה, אחד הדברים שהם הם, הם, מאפיינים אותנו כבני אדם, זה שאנחנו זקוקים לשגרה, זקוקים לרוטינה. זה מאוד מעניין, בלועזית, באנגלית, בספרדית, בצרפתית, לפחות שפות שאני מכיר, רוטינה באה מרות, מדרך, כן? זאת אומרת שהרוטינה מסמנת לנו דרך מסוימת. המילה שגרה בעברית, אני מבין שבאה מלשגר. השגרה משגרת אותנו לכיוון מסוים. אז הילדים וההורים, אנחנו נהיה שמחים לחזור לשגרה, כי אנחנו זקוקים לזה.
אני מבין, אתה עדיין לא עונה לי על השאלה. איך חוזרים לאותה מערכת חינוך? איך חוזרים ללשבת בכיתה? ואני אלך אחורה. כשלמדתי חינוך, אני הייתי בא, ועוד משהו שאני ואתה מאוד דומים, ועשיתי את השיעור כמו שאני חושב שצריך לעשות שיעור. אז הבאתי מצלמות ושלחתי את כולם החוצה, ומאוד אינגייג'ינג ואינטראקטיב, לפני שאינגייג'ינג ואינטראקטיב היו מילים כל כך שגורות, ואהבו את זה, אבל לא הבינו איך, מה פתאום, כי שיעור אמור להיות פרונטלי. הבעיה המרכזית בסמינרים למורים, זה שכולם אומרים כמה אסור ללמד יותר הוראה פרונטלית, וכולם עושים הוראה פרונטלית. חוץ ממני שכשאני לימדתי בסמינר למורים, לא עשיתי עבודה פרונטלית, עשיתי עבודה בקבוצה, במעגל. והוצאת אנשים למזרקה של אוניברסיטת תל אביב, וקיבלת נזיפה על זה. נכון. אז דיברת מקודם על האח הגדול, איך חוזרים לאותה מערכת חינוך? אותי זה משגע, אני לא מצפה שתהיה לך תשובה. כן, אני חושב שאנחנו הולכים לראות שינוי דרסטי. אני חושב שאנחנו הולכים לראות קושי עצום, כי ילדים רוצים את תשומת לב הזאת עכשיו, ובצדק, והמורים גם, ופתאום יש כאילו שתי מערכות שלא מדברות אחת עם השנייה. בוקר טוב לכולם, מוזמנים לכתוב איזה קפה אתם שותים היום. אנחנו מדברים על חינוך, מדברים על איך הילדים הולכים לחזור לבית ספר, זה ביזרי בעיניי, אני לא רואה ילדים חוזרים ללמוד בלי מסכים לפניהם, לא רואה חוזרים לכיתה, כשאתה אמור להיות בשקט 45 דקות, במשך 8 שעות ביום, או 4 שעות ביום, זה לא משנה. ואני שואל את עצמי, איפה המונטסורי, איפה כל הגישות החינוכיות החדשות? אני מכיר, בית ספר הכי חדשני שאני מכיר, ואולי יוכבת תתראיין איתנו וזה יהיה מדהים, יוכבת סיידוף הקימה בברוקלין, בלב חב"ד, לב איפה שהיה עכשיו את הקושי של הקהילה היהודית בברוקלין, את הבית ספר הכי חדשני שאני מכיר, כל הבית ספר עם מצלמות, ולא בגלל האח הגדול שרואה אותנו ושולט בנו, אלא כדי לעשות ניתוח אחר כך עם המורים, עם ההורים, עם הילדים, על ההתנהגות שלהם. ולשוחח איתם, והכניסו כלים ללמידה, ואפשר לעקוב אחרי הלמידה, ויש פידבק ופיר ריוויו בגיל יסודי. ואיך יכול להיות שמערכת כל כך לא מחוברת? עכשיו, זה לא האנשים, יש המון אנשים מאוד מחוברים, יש דרישה לא הגיונית של המערכת. ולזה אני לא מבין איך חוזרים. אני רוצה משהו להגיד. אתה יודע מאיפה נולד העניין של בערך 35 ילדים בכיתה? אני יודע כי אתה אמרת לי, אבל תגיד גם לכולם. אוקיי. כשהייתה מהפכה התעשייתית באנגליה, היו צריכים עכשיו לתת חינוך לילדים, כדי שאחר כך כפועלים, יוכלו לטפל במכונות. אז חינוך שהיה רק לעשירים או לאנשי האצולה, פתאום הפך להיות צורך לעם. ואז הביאו אדריכלים ואמרו, איך בונים את זה? ואז האדריכלים הסתכלו ואמרו, תראו, האור מגיע מהחלון עד לחמישה מטר. והילדים יכולים לראות את המורה, את מה שכותב המורה על הלוח, עד לשבעה מטר. זאת אומרת שכל כיתה צריכה להיות 35 מטר רבועים. כל ילד צריך מטר מרובע, נכניס לכיתה 35 ילדים. מאז הדברים לא השתנו. חשוב להגיד, הם כן השתנו בחלק מהמקומות, ואנחנו רואים כבר מרחבי למידה. אגב, אנחנו רואים, אני חושב שמה שהתחיל לקרות בחינוך, והאמת שהיו פרויקטים מדהימים, נגיד בירושלים, מנהל חינוך עשה קול קורא לכל הבתי ספר, לחלום את הבית ספר שהם היו רוצים,
מגובה תקציבית כדי לבוא ולשנות פיזית את מרחבי בתי הספר לבית הספר של החלומות, כשהרעיונות באו מסגל בית הספר. זה היה תהליך מדהים. אנחנו נראה את אותו דבר קורה עכשיו בעולם העבודה. בעולם העבודה מדברים עכשיו על מרחבי עבודה דינמיים. למה? כי אנחנו בבית. סך הכל הבנו שאפשר לעשות את זה ברוב המקרים. אני כמובן לא מדבר על המקצועות שאי אפשר. כן, אני פריבילג. אני white privileged. כן? יש לי פריבילגיה לבנה בעולם הגלובלי שלנו. יש לי פריבילגיות אחרות של מרכז במדינת ישראל. אשכנז, מרכז, whatever. ויש לי פריבילגיות, אני לא מתחמק מהפריבילגיות שלי, ואגב, זה אחד הדיונים הכי מעניינים שהיו לי בברנינג מן ever, על אנשים כמונו שבאים ואומרים, כן, אני עם הפריבילגיה שלי חייב לעשות משהו. ושם הרבה עלה סביב הנושא שלי, יש לי דרכון שאני יכול לבקר איתו בהרבה מדינות, אז אני אלך ויעשה סיוע הומניטרי במדינות האלה. או אני אבין, קצור, להכיר את העולם. הפריבילגיה הזאת של לעבוד מהבית, או לעבוד מאיפה שרוצים, כן? את השידור הזה יכולנו לעשות מאיפה שבא לנו, כל עוד יש אינטרנט. אני לא רואה חוזרים אחורה, זאת אומרת, אני רואה, למה אני רואה? כי כשאתה מדבר על אותה כיתה ואיך הגיעו לקונספט הזה, אתה מדבר מתמטיקה. כן? 7/5. זה חישוב, או 7/35, זה חישוב מתמטי. גם עכשיו כולם עושים מתמטיקות, גם במשרד הבריאות, גם במשרד האוצר, אבל חינוך זה לא מתמטיקה. אי אפשר לעשות מתמטיקות בעולם של חינוך, כי יש לך ילד שגדל עם סט ערכים מסוים. השיעור הכי טוב שקיבלתי אי פעם היה בכיתה א' ביום הראשון, כשנכנסתי, והמורה שלי אורלי, דאגה שמעל הלוח שלנו, איפה שכל התוכן משתנה, יהיה רשום דרך ארץ קדמה לתורה. לימים הבנתי שמה שהיא עשתה שם, זה כתבה את השיעור הכי חשוב בחומר שלא הולך להימחק, ואת השיעור הזה היה לה חשוב שאנחנו נלמד יותר מאת כל השיעורים שיבואו אחר כך על הלוח. זה לימד אותי גם שמה שחשוב לנו נשים ויזואלית בפריים. אז אגב, פריימים ומה חשוב, נעים, טבע, כזה. חשוב לי שנייה להקריא את התגובה שמאור שלח לי בוואטסאפ. הוא כתב שהוא היה רוצה להצטרף המתחילים הלימודים מרחוק. הוא רוצה להגיד שהוא כבר רוצה לחזור ושהוא מעדיף בית ספר רגיל מאשר לימודים מקוונים. למה? כי הלימודים המקוונים בבית הספר נוראים. וזה חבל. ואימא שלו כותבת, לא חוזרים לאותה מערכת חינוך, היא תצטרך להשתנות מעצם זה שיהיו 3 ימי לימוד בבית ספר, וחצי למידה בבית, מזה שקבוצות יהיו קטנות. זה התחלה של, אבל אני חושב שהעתיד הוא ממש לבוא ושהילדים יגידו, לא מוכן. אולי נראה מרד ילדים והורים שיגידו, לא מוכנים, לא מוכנים. תפעילו את כל שיטות הלחץ, לא מוכנים, זה לא העולם. תדבר אליי כמו שמגיע אליי, שידברו אליי. אחד הדברים שהכי קשים לי, זה כשנחזור כולנו החוצה, נשמע עוד פעם את כל הצפצופים של האוטו. ואחד הפיצ'רים הכי טובים בזום, כבר לא יהיה לנו, אי אפשר לעשות מיוט לכולם. אז עוד פעם כולנו נצעק ברחוב ובחנות. זה בסה. אחד החלומות שלי היה איזשהו מכשיר שישתיק את הטלוויזיות של השכנים. אז זה יש. זה לא יש גם שישתיק וגם שיחבא. אני כשהייתי בסן פרנסיסקו, אז למדתי שם, אגב, למידה וכזה. היה מרחב כזה של האקרים, מייקרים, שנקרא נויז ברידג', ומיץ' אלטמן לימד אותי איך להלחים. ואחד המכשירים שהוא פיתח נקרא TV No More, וזה מכשיר קטן שסורק תדרים של טלוויזיות, כמו שלט אוניברסלי, סורק תדרים ומחבא טלוויזיות, ואז אתה יכול ללכת בשדה תעופה ולחבות טלוויזיות, יכול ללכת לחנות טלוויזיות ולחבות את כל הטלוויזיות. אז
יש. טוב, עכשיו, יש. עכשיו אתה יכול לעשות את זה, כי כבר אמרו לשבק לא לעקוב אחרינו. בסדר, בוא, עוד נושא. אבל אני רוצה לקחת אותנו רגע לרגע טוב, אח גדול אחר בשם פייסבוק, הזכיר לי היום משהו שקרה, ואם אתה כבר פה, אז נשמע גם את הטייק שלך על, על הדבר הזה, כי זה מעניין. אז פייסבוק הזכיר לי שלפני 11 שנה התמונה הזאת צולמה, והתמונה הזאת בעצם צולמה בסמינר הכנה למחנה קיץ שטסתי אליו. המחנה קיץ, מחנה של יהודה הצעיר, דרך הסוכנות היהודית כמובן, וזו חוויה ששינתה לי את החיים. אחת הסיבות שרציתי ללכת לשליחות הזאת זה כדי להשתחרר מהר מהצבא. בעצם 3 חודשים מוקדם יותר להשתחרר מהצבא. זה היה המניע המרכזי והראשון. לימים הבנתי שבעצם זו חוויה ששינתה אותי לגמרי, עדיין משפיעה, אני עדיין מאוד מעורב בעולם היהודי ומה שנקרא עמיות יהודית. ומעניין אותי, אם אנחנו כבר פה, שתגיד איך אתה חווית גם את התקופה הזאת, וגם את, את הסיפור של עמיות יהודית, איפה אתה תופס את זה. ואני אחבר את זה, אני אגיד שמאוד התלבטתי, ולכן גם לא הבאתי יותר תוכן או דברים להיום, כי יום הזיכרון, ותכף נדבר גם על זה. אבל זאת אומרת, ערב יום הזיכרון, מחר יום הזיכרון, אז קצת להיות גם רגיש לזה. אבל מבחינתי זה היה הרבה יותר חשוב מאשר דברים אחרים שחס וחלילה קרו לאנשים. תראה, אני קושר את זה לזה שאחיך הגדול גם היה 6 חודשים בשליחות בארצות הברית, ומה שאתם הבאתם, גם הוא וגם אתה, החזרתם אלינו למשפחה את היהדות. וזה עניין מאוד מאוד חשוב. אנחנו עלינו לארץ כי לא רצינו, טוב, אמא עלתה לארץ כי אהבה אותי, ואז היא באה אחריי. כך היא טוענת. גם אמרת לה כשהתחלתם, שזה התוכנית שלך, אתה היית מאוד כנה ושקוף. כן. ועליתי לארץ כי אני לא רציתי להוריש לכם את אותם קונפליקטים של זהות שלי היו כיהודי בארגנטינה. אמרתי, זה לא פייר שאני הוריש לילדים שלי את זה. כל הקונפליקטים, כל השטויות שהיו שואלים אותי, אבל 1,000 פעמים שאלו אותי, הלא יהודים, גם יהודים, ואם תהיה מלחמה בין ארגנטינה וישראל, עם מי אתה תהיה? התשובה שלי הייתה, אין שום סיכוי שתהיה מלחמה בין ארגנטינה לישראל. אבל לא יכולתי. אז עליתי לארץ, כי חשבתי שככה, לפחות את בעיות, את הקונפליקטים של זהות, אני לא אוריש לכם. לכם יהיו קונפליקטים של זהות אחרים לגמרי. אני מאוד אוהב את האמירה הזאת, אבל תרשה לי לחלוק עליך, הסיבה שעלית זה כי האמנת בחזון הציוני. אוקיי, האמנתי לא, בחזון... אבל בחזון... בוא לא נלך לפרספקטיבה של היום, אחרי ששאלתי אותך היום, אחרי שהמדינה הלכה בכיוונים אחרים ממה שדמיינת, מה התשובה שלך היום, שהיא תשובה מדהימה, ותכף נחזור אליה. אבל בהתחלה חזרת בגלל חזון. עלית בגלל חזון. עליתי בגלל חזון, אבל בתוך החזון הזה היה גם כן, בוודאי שעליתי, חזון של מדינה, אם לא סוציאליסטית, אז לפחות סוציאל דמוקרטית. כן, עליית האלף שלי הייתה לקיבוץ. התאכזבתי, ואחר כך אני אומר, היו לי כמה אכזבות לאורך החיים ששינו אותי ממש, או סימנו אותי. זה היה הקיבוץ, אחר כך
כל מה שהיה עם הצ'ה גווארה, כן, שהיה בשבילי דמות של מהפכן אידיאליסט, אבל פידל קסטרו וכל הפמליה שלו הלכו לכיוון שזה שהוא הלך לשחרר בוליביה זה בולשיט, זרקו אותו לשם, והוא הלך כי הוא כבר לא היה מתאים לזה. ואחר כך המכה האחרונה שקיבלתי זה רצח רבין, זה באמת פגע בי, כל הדברים האלה פגעו בי מאוד בעניין של החזון. כשדיברת על חינוך, גם כן כשהייתי צעיר ולימדתי, החזון שלי היה בית ספר ללא כותל, ללא גדרות, ללא כתלים, פאולו פריירה ואיוון איליץ' וכולי. התאכזבתי מכל זה, כן, לכן אולי אני עכשיו ממקד את עצמי יותר בעניינים היותר אישיים, בגלל זה אמרתי גם כשעליתי, בגלל עניין אישי של הזהות שלי. החזון הציוני, אני לא רואה אותו פה. אין, יש אולי מיעוטים, המיעוט הציוני בארץ ישראל. איפה היינו? לא, אז חיברנו את זה באמת לעניין של חזון, וגם של יום הזיכרון, והסוכנות היהודית, וכזה, הסוכנות, okay. הארגון שתעלית איתו, שכזה. מחבות טלפונים בכניסה לאולפן. סבבה, בסדר, זה נושאים מעניינים, אני ואתה יכולים להמשיך מלא, והאמת שאני מאוד שמח שמצאנו לנו פורמט לדבר על הבוקר. כל מי שכאן, יש שלושה אנשים, היו שישה, היו גם תשעה, מוזמנים לכתוב לנו איזה קפה אתם שותים, או אם יש דברים שהייתם רוצים לדבר עליהם. אני ביקשתי אישור להקרין איזה סרטון שהגיע אליי, אבל תכף. מה התוכניות שלך להיום? אתה שואל אותי? כן. קודם כל פרסמתי עכשיו בשביל לאזן, אתמול פרסמתי, העליתי לפייסבוק סיפור בעברית, שהיו שם בעיות עם הסאונד. היום בשביל לאזן, העליתי סיפור בספרדית. וידאו של סיפור בספרדית. התוכניות שלי, אני דיברתי קודם על השגרה, אני רוצה להקפיד בשגרה של הכתיבה, אז עכשיו שאנחנו נסיים, אני אשתה להיות קפה, ובהמשיך בעבודה שלי עם הכתיבה. בטח אחר כך יצא לטייל קצת עם אמא, היום יפה, וצהריים, סיאסטה, זה קדוש, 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 קדוש. ואחר כך אמשיך בכתיבה, בקריאה, בלמידה. אני, אחד הדברים המדהימים של ההתמסרות לכתיבה, זה כל המחקר מסביב לזה. אני כותב עכשיו על משהו שבטח יצחיק אותך, אני כותב איזה סיפור שמתרחש איפה? בטרפול. תספר לכולם איפה זה טרפול. טרפול זה מקום בדרום ארגנטינה, באזור של האגמים, באנדים, בטח רובכם מכירים יותר את ברילוצ'ה, טרפול זה 100 וכמה קילומטרים מצפונה מברילוצ'ה, אבל זה שטייטל כזה, הירה קטנה, שפעם לקחתי את המשפחה ולא התלהבו כמוני מהמקום, אז אני כותב עכשיו. רגע, זה חשוב. לא התלהבו, אבל זוכרים לטובה.
זאת אומרת, זוכרים גם את הקושי. מה שרוברטו לא אומר, זה שהגענו, סוף העונה, אבל סוף, כאילו, היום האחרון של סוף העונה, ואנחנו מגיעים, לקחנו שתי דירות קטנות, היה כפו, אז מגלים... לא דירות, בונגלו. צימר, זה... כן, בונגלו, צימר. אבל מעט. מעט, עם קמין כמו שצריך וכזה, ו... היה כפו, הדלקנו אש, היה צריך לעשות תורנות על האש כדי, כי וזה, אז מגלי ואור באו לישון איתנו, במקום בבונגלו השני, היינו שבעה אנשים לדעתי, או תשעה אנשים, והיה תשע מנות במקום היחיד שהסכים לקבל אותנו לארוחת ערב, והיה ספור, כאילו שלוש פסטה, שתי מילנסות, אוף אחד, כזה, אז כשאתה שם בתוך החוויה, אתה כזה, שוב, מתוך הפריבילגיה, אתה כזה, what the fuck, מה קורה פה? איך, אוקיי, טוב, זה מה שקורה היום, ועברנו את התהליך של זה. היום אנחנו זוכרים את זה כחוויה מאוד כיפית. זה היה ממש סוף העולם, שמאלה. אוקיי, אז זהו, אז בזה אני, ברור שכבר בחמש בבוקר כבר עשיתי את השמונה קילומטרים שלי בהליכה, כן? אז זהו, זאת השגרה שלי בינתיים, עד שנשנה אותה. מדהים. אז אני מזמין את הקהל פה להיכנס לדף שלי בפייסבוק ולשמוע סיפור בעברית, ואלה שמבינים ספרדית גם סיפור בספרדית. אז בוא תשים את הקישור כאן ב רוברטו מיטלפונג פייסבוק. מתקמצן עליך. סתם תשים את הקישור. אני מחפש פה רגע את הקליפ שקיבלתי. קריאה מאוד נחמד. לא, אני לא רואה את זה. אבל יש פה, מצאתי משהו אחר, זה מבית פרט הירושלמי, שזה מקום נפלא, ואבא אמרת שהחזרנו את היהדות, והאמת שיצא לי לדבר על הדבר הזה, על הדבר... כן, ממש... לא הספרת, לא הספקנו להסביר למה החזרנו את היהדות. אז כי... אני אראה לך משהו שבמחנה קיץ הביאו, ולימים גיליתי שמי שעשתה את התנועות אצלנו במחנה זה אחות של חבר מאוד טוב, אבל אחד הדברים שככה חשוב לזכור זה להגיד תודה, ומסתבר ש... בית פרט עושים את שבת תודה, השבת שלקראת יום העצמאות, אז זה השבת שהייתה לנו, ובהזדמנות נדבר על שבת, אבל כל בוקר יש תפילה שהיא, כשאני הייתי במחנה קיץ, אז היה לי צורך להבין, כשאני אומר אלוהים, למה אני מתכוון, כי כל היום אלוהים, אלוהים, שלוש תפילות ביום, ולבחור חילוני זה, מאוד מטלטל, עד שהבנתי שאני אומר תודה לאנשים שאני מבין בתהליך הזה, כי אני בן אדם של אנשים, אז נגיד על היין, אז אני יודע שיש את היוגב והקורם והבוצר, וכל התפקידים האלה והיינן והכל, אז החלפתי את המילה אלוהים באנשים בתהליך בברכה. אז הברכה הזאת היא הברכה של הבוקר, של מודה אני, וזה נראה לי נורא נחמד, אנחנו ניקח את זה במסגרת הפינה שלנו, רגע, פתיח והכל. Millennials. We get the job done. ונוסיף את זה. שבת של הצילה מהיום יום.
זה נחמד מאוד בעיניי, מעניין איך היה להם, אבל מודה אני, זה ברכה שאני אוהב להגיד, ככה בבוקר, עם הקפה, לפני הקפה, כזה. אבא, עוד משהו שאתה רוצה להגיד להיום? שאני שלחתי את הלינק, אבל ראיתי שזה בפרייבט צ'אט. בסדר, אני אשים פה. אוקיי, אני לא יודע איך לכתוב בלייב קומנטס, אני לא מוצא את ה... אבל זה אחר כך. מה שאני רוצה, אני רוצה להזכיר משהו שדיברנו אתמול, אפשר לטייל גם בנופים הפנימיים. טריפ, דרך טובה לעשות את זה? טיפ? כן. מה שנזכרנו עכשיו מחוויות בטרפול, לזכור איפה הייתי, איפה הייתי לפני שנה? איפה אני רוצה להיות בעוד שנה? במקום, בלראות את המקום, לראות את הנוף, לראות את העצים, את הים, את המאבנים. אתה יודע, זה מעניין שאתה אומר את זה, כי אני חושב שעכשיו זה לא כל כך פשוט, ואני אומר את זה מחוויה אישית, אני וניצן תכננו לקחת את הקיץ ולטייל באירופה, ולא בטוח שיהיו טיסות, ולא בטוח שיהיה חכם לעשות את זה, ומין... אמרתי, אבל דיברתי על הנופים הפנימיים. בסדר, אבל אתה שואל עוד שנה מהיום, אני הייתי שמח להיות בחוף ביוון, אבל אנחנו לא יודעים לאיזה עולם אנחנו... אבל אתה יכול לדמיין את זה. כן, לא, אבל בוא, לא נברח מזה שנייה, אני חושב ש... אתה רוצה לשמוע משהו לגבי חופש הגדול? אני חושב שצריך לבטל את החופש הגדול, להעביר את החופש לתקופת החגים. המורים צריכים להסכים לעבוד בחופש הגדול. המורים צריכים קודם כל לקבל את הערכה שמגיעה להם, ולהאמין בקשיים שיש להם, וכל המדינה הזאת צריכה בכלל להפוך להרבה יותר נעימה והרבה פחות אגרסיבית, ואני חושב שאולי זה יהיה התוצאות של הזום והמרחוק הזה, כי פתאום יהיה קצת יותר מרחק בין אנשים, חושב שהתקרבנו אולי מדי. כל מי שיצטרף עכשיו, תרשמו איזה קפה אתם שותים. אני כבר בשלוקים האחרונים של שלי, ואנחנו תכף מסיימים, אז אני רוצה לעשות לכם שאוט-אוט, איזה קפה אתם שותים עכשיו. אני לא בהכרח מסכים איתך, אני חושב שלחשוב על העתיד שלנו כרגע, המטאפורה שאני מצאתי, כאחד שטס הרבה מאוד, בזכות העבודה שלי לקהילות יהודיות, והגעתי לאל סלוודור השנה, ולאפריקה, והכל קהילות יהודיות ברוב המקרים, בדיוק חזרתי ממיאמי כשהתחילה הקורונה, אני חושב שאנחנו עכשיו על מטוס הקורונה, אני חושב שאנחנו ננחת, אנחנו לא יודעים אם הטיסה הזאת היא טיסה קצרה או טיסה ארוכה, אבל אנחנו כרגע באוויר, ויש רעידות, ואנחנו לא יודעים באיזה עונה ננחת, אנחנו לא יודעים באיזה שדה תעופה ננחת, אנחנו לא יודעים, אבל אני כן בטוח שאנחנו ננחת בצד השני שזה כאנושות, ואת הזמן הזה, אתה יודע, לפעמים בטיסה מאוד מאוד קשה, ויש המון הסחות דעת עכשיו עם כל המסכים שתקועים לנו בפרצוף בטיסות גם, לא פשוט, אבל כן אפשר לחשוב על מה יהיה אחר כך, כן, מאוד מומלץ ללכת לעבר ולהיזכר בזיכרונות הטובים שלנו, ונראה לי שזה משהו טוב לסיים איתו להיום. טוב. תודה. יא, ביי, יום טוב לכולם. אז הדבר האחרון שאני רוצה לדבר עליו, זה פודקאסט מדהים, שנקרא Creative Pep Talk, שאני מאוד מאוד ממליץ עליו. Creative Pep Talk בעצם בא ונותן ליוצרים את הטיפים, מחשבות, על איך להפוך את העסק קריאייטיב שלי, או את אותי כקריאייטיב, לטוב יותר, ולהכיל את עצמי יותר. אני חושב שזה אחד הדברים המאוד חשובים. והפרק האחרון הזה עם מג לואיס, מדבר על זה שאני מאוד התחברתי, כי היא מדברת על זה שהיא
היא בעצם עושה המון דברים. היא מעצבת, היא עושה פודקאסט, היא שותפה בכל מיני פרויקטים, והמיין ביזנס שלה כפרילנסרית זה לתת שירות העיצוב. ובגלל שהיא התחילה לעשות כל כך הרבה דברים אחרים, אז אנשים הפסיקו לפנות אליה, בקשר לדברים שהיא עושה כפרילנס, והיא מאוד טעתה על זה, למה לא פונים אליה יותר לעבודות פרילנס? עד שהיא הבינה מאנשים, היא אמרה, הייתי צריכה לעזור אומץ, ולשאול אנשים, למה לא פונים אליי? ואנשים אמרו לה, לא ידענו שאת ממשיכה להתעסק בזה, חשבנו שעברת לדברים אחרים. אני חושב שזה מאוד מעניין, אני מאוד מאוד ממליץ על הפודקאסט הזה, באנגלית מאוד מאוד מומלץ, Creative Pep Talk, אני כמובן אשים את הלינק, זה טוב, זה עוזר, בגלל זה הוא גם נקרא Pep Talk, Pep Talk זה שיחת עידוד כזאת, אז Creative Pep Talk, בכל הפלטפורמות, וזהו, אני מתחיל לסיים. השידור הזה התחיל בגלל הטיפ שקיבלתי דרך סרטון יוטיוב, לא קיבלתי אותו באופן אישי, ואני מוצא שהוא באמת בינתיים מאוד נחמד לי ומרגש אותי וכיף לי לקום לזה בבוקר, וכבר על הבוקר להרגיש שעשיתי משהו והוצאתי את עצמי. ומי שמכיר את גרי ויינרצ'ק, אז הוא אומר כל יום תעשו לתוכן, זה מה שהמכונות האלה צריכות. אני לא עושה את זה בגלל המכונה, אני עושה כי בא לי לשתף ולדבר, וזה אחלה פלטפורמה. בהמשך השבוע יהיו לנו אורחים נוספים, לא רק אבא, אבל גם אבא, כי זה כיף, זה גם דרך בשבילי לדבר איתו ככה על הבוקר, ולשתף. תמיד חשבתי שהדברים שהוא אומר, ראוי שעוד אנשים ישמעו, ולא רק אני או מישהו יושב לידו באותו רגע. זהו, תשלחו לי תוכן שאתם אוהבים, בואו נהיה בשיחה, זה כל הרעיון. בואו נשתה את הקפה של הבוקר ביחד, ומי שרוצה לעלות מוזמן. כל מי שכותב לי תוך כדי שידור, אני מתנצל שאני לא עונה, אבל אני מנסה להיות מאוד נוכח פה. שיהיה לנו יום נעים ומרגש ומלא בעשייה, ושנחמול את עצמנו במקומות שבהם קשה לנו, ושנאהב את עצמנו על המקומות שטוב לנו. אני שומע את המטס שחיל האוויר עושה אימונים בחוץ. אז שיהיה לנו יום ערב משמעותי, שנזכור את האהובים שלנו שכבר לא איתנו, ושנזכור שאנחנו בוראים את החיים שלנו עבור אלה שכן נמצאים כאן עדיין. בואו נחשוב על איזה אנשים אנחנו רוצים להיות בצד השני של כל הקורונה הזאת. מי שצריך עזרה עם כל מה שקשור למרחוק, מוזמן לפנות אלינו במרחוק. אנחנו רוצים לעזור לכם להסתגל ולהצליח לתקופה הזאת. זה לא רק סלוגן, אנחנו כל היום מדברים עם חברות, ארגונים, אנשים פרטיים, הרבה סביב התקסים עכשיו של יום הזיכרון, יום העצמאות, חברים שולחים הודעות ומבקשים עזרה. אז אנחנו שמחים לעשות גם את זה. עדי, אני לא יודע למה זה לא עובד, אבל אנחנו ננסה כבר בהמשך. זהו, שם עוד פעם את זה שכיף לי לשים של המילניאז, מוזמין אתכם לראות את המילטון. האמת שהמילטון ויום הזיכרון מאוד התחברו לי גם כשראיתי את ההצגה בפעם הראשונה וגם השנייה. איבדנו הרבה אנשים בארץ הזאת, וזה מגש הכסף עליו מוגשת לנו המדינה. אני מאוד מקווה שאנחנו הולכים למקומות טובים. שיהיה לנו יום טוב. Millennials, we get the job done.